אני בחרתי היום לטפל לא על הטיפולים החדשים, לא על עדכונים, אלא לדבר איתכם על מחלת מיאלומה. למה? כי אני כרופאה פוגשת אתכם כל יום, וכל יום נשאלים שאלות. אני רואה שכמה שאנחנו לא מספרים, כמה שאנחנו לא מסבירים, לפעמים חסר לנו זמן, לפעמים נפל משהו בין הכיסאות, אבל עדיין חסר קצת ידע בסיסית על המחלה, ובואו נעשה היום שיחה חוזרת על המחלה, שיחת כניסה למחלה, כמו שאני עושה עם כל מטופל חדש. ובחרתי מטופל חדש שיעזור לי בהרצאה. תכירו אותי, אתם מכירים, והמטופל שלנו החדש, תכירו אותו. קוראים לו שמוליק. השמוליק הוא בן 60, הוא נהג אוטובוס, בריא בדרך כלל. חצי שנה האחרונה יש לו כאבי גב, עשו לו בדיקות דם, יש לו חולשה, מצאו אצלו ספיקת כליות, אתם עברתם את הדרך, אתם מכירים את זה, שלחו אלינו, עשינו בדיקות, עשינו בדיקת מח עצם, ואמרנו, תשמע שמוליק, יש לך מיאלומה נפוצה. אז הוא הגיע לדוקטור אולגה לביקור ראשון להסבר על המחלה, ואני אדבר עם השמוליק, ושמוליק הוא נודניק, הוא אוהב לשאול שאלות ורושם. ואני לא אוהבת שרושמים, אתם יודעים את זה. אז השאלה הראשונה, מה ששואל שמוליק ומה שאוהבים לשאול, מי לא שאל את השאלה? דוקטור, מה יש לי? מה זה מיאלומה? אז נדבר מה יש לכם. מיאלומה זה מחלה של תאי פלזמה במח העצם. ומה זה מח העצם? מח העצם זה איבר שהוא נמצא בתוך העצמות שלנו, והוא בית חרושת של התאי דם שלנו. הוא מייצר כל התאים שלנו, תאים אדומים, תאים לבנים, תאים טרומבוציטים ותאים של המערכת החיסונית. ומה זה תאי מיאלומה? תאי פלזמה קודם כל. אמרנו שזה מחלת תאי פלזמה. אוי, אני לא אצליח לעשות את זה. אז תא פלזמה. פה אתם רואים תא פלזמה. תא פלזמה של בן אדם בריא זה תאים שנמצאים במח עצם בכמות מאוד קטנה, והם אחראים על ייצור נוגדנים. נוגדנים זה חלק מהצבא שלה כנגד החיידקים, כנגד התאים זרים, כנגד תאי סרטן. הם מתיישבים על התאים של החיידקים למשל, ומסמנים אותם בשביל מערכת החיסון, שהנה נא להרוג למשל את החיידק. ומה שקורה במיאלומה, משהו בזמן שאתה מתחלק, מעתיק את עצמו, משכפל את עצמו, בתוך התא קורה איזושהי טעות בשכפול. אם משכפלים הרבה, אז תמיד קורה איזושהי טעות, וגוף יודע לזהות את הטעות. אתם יודעים את ההסבר שלי, מישהו שמע, הוא יודע. אז ברגע שגוף, המערכת החיצונית שלנו, נכשלה ולא מצאה את הטעות, אז שרד איזשהו תא לא תקין, תא מוטנטי, והתא הזה יודע להתחלק בלי בקרה ובלי צרכים של הגוף, ובלי סוף משכפל את עצמו. הוא משכפל את עצמו ועושה את התפקיד שלו, מייצר נוגדנים, מייצר חלבונים. הבעיה שגם זה, הם מצטברים בכמות גבוהה, וגם הם מייצרים נוגדנים, החלבונים בתוך הדם. אבל החלבונים האלו לא עובדים, כמו שנוגדנים שלנו, זה חלק מהצבא שלנו, פה זה איזשהו חלבון שמסתובב בדם, מצטבר שם, ולא עובד ולא עוזר לנו. ועושה לנו צרות. תסתכלו, זה התמונה של המח העצם. אתם רואים פה חלק של מח עצם בריא בתוך העצם, זה תא בריא, היא הופך להיות תא פלזמה, מייצר נוגדנים, הכל טוב ויפה. ופה קרה מה שקרה, יש אוכלוסייה של התאים חולים, הם מייצרים נוגדנים, הנוגדנים האלה, קודם כל התאים מצטברים במח עצם, תופסים שם את המקום ומצטברים חלבונים. אז שמוליק שואל, למה אני לא מרגיש טוב? מה שם קורה בעצם, אבל אני לא מרגיש טוב כללי, אני מרגיש חולשה, אני מרגיש עייפות, מה קורה בגוף שלי? הבעיה שברגע שהתאי מיאלומה תופסים מקום במח עצם, הם לא נותנים אפשרות לייצור תאים בריאים. ומה יש לנו בתאים? בעיקר תאים האדומים. תאים האדומים זה תאים שבתוכם יש חומר חלבוני שנקרא המוגלובין. אתם יודעים את זה. מה התפקיד של המוגלובין? להביא חמצן לכל הרקומות שלנו. להביא חמצן לשרירים של הרגליים, לשריר של הלב. ברגע שלא מיוצרים מספיק תאים אדומים, יש חוסר המוגלובין, מה שאנחנו קוראים בשפה פשוטה חוסר דם, הבן אדם יש חוסר חמצון של הרקומות, והבן אדם מרגיש עייפות וחולשה וישנונות, ואחר כך מופיע
קוצר נשימה במאמץ, ואחר כך במנוחה אם יש אנמיה קשה. בשפה רפואית אתם יודעים שזה נקרא אנמיה. מצטערת אם זה יותר מדי פשוט, אבל אני רציתי סיפור פשוט. ולמה יש לי כאבי גב, שואל שמוליק. מה קורה במיילומה? המיילומה זה מחלה בתוך המח עצם. התאים יושבים שם, מעודדים תאים מיוחדים שהתפקיד שלהם להרוס את העצם. אתם יודעים שיש בנייה, צריך גם להרוס משהו ישן. אז יש תאים שבונים את העצם, יש תאים שהורסים אותו. אז התאים מיילומה הם לא רק תופסים שם מקום בתוך העצם, הם גם מעודדים עבודה של התאים שהורסים את העצם וגורמים להרס של העצמות. על מחלת העצם יספר לכם דוקטור בן גלים, אני אגיד לך בקצרה. העצמות שבדרך כלל מעורבות במיילומה, וזו צרה הכי קשה במיילומה, זה חורים בחוליות, ויכולים להיות גם בצלעות, בגלגולת ובעצמות אחרות. ואתם רואים פה חוליות של עמוד שדרה עם חורים קטנטנים, בשפה הרפואית זה נקרא נגעים ליטיים, זה חורים קטנים, אבל אם המצב של המחלה מתקדם, החור יכול להיות גדול, ובתוכו יש תאי מיילומה, מסה יכולה לגדול וללחוץ על החוט שדרה ולעצבים ולעשות תסמינים נוירולוגיים. ומה עם הכליות שלי? שואל שמוליק. אני שמעתי שיש לי בעיה בכליות, שיש לי ספיקת כליות. הרי מחלה בתוך העצם, מה קורה בכליות? למה יש לי ספיקת כליות? בואו נראה מה קורה בכליות של המטופל במיילומה. תסתכלו, אנחנו מסתכלים במיקרוסקופ, ולפעמים אנחנו מסתכלים במיקרוסקופ אלקטרוני, ומה אנחנו מוצאים. התאי מיילומה אמרנו מפרישים נוגדן. הנוגדן זה חלבון, מה שנקרא אימונוגלובולין. הוא בנוי משתי החלקים. חלק גדול זה שרשרת כבדה וחלק קטן זה שרשרת קטנה. החלקיקים הקטנים האלו מהדם יוצאים לשתן. והגוף צריך לספוג אותם בחזרה. אבל אם התא מיילומה מצטבר ומייצר המון שרשראות הקלות, זה מצטבר בשתן, מתחבר שם עם הריר של הצינוריות הדקות של השתן ועושה כבישים. והכבישים האלו יכולים לסתום כליה ולגרום לספיקת כליות קשה. זאת הסיבה שאנחנו רופאים תמיד אומרים, תשמרו על הכליות שלהם. תסתכלו, זה איזשהו צינור מאוד דק, ושם יש כבישים, אבל עדיין השתן הולך ומתפנה, אבל אם הבן אדם מיובש, אם הבן אדם לא שתה מספיק בחום, אם יש לו שלשול, אם יש לו איזשהו מצב שהוא לא שותה, מה יקרה? יהיה לו מספיק שתן, והכבישים האלו יהיו במצב בריכוז מאוד גבוה. והחולה מיילומה שמסתובב עם תפקוד כלייתי תקין לחלוטין, תוך יום-יומיים יכול להגיע לספיקת כליות. לכן שוב פעם הזרה משתמשת בבמה הזאת להגיד, למנוע מצבי התייבשות ולא לקחת תרופות. למי שאני אומרת את זה יודע, לא לקחת תרופות שאנחנו לא מרשים לקחת. תרופות נגד כאבים מקבוצה של תרופות נגד דלקת, וכמה שאנחנו לא נזהרים את החולים שלנו, עדיין זה קורה. נקסין, אטופן וכל הכדורים מקבוצה הזאת אסור לחולה מיילומה, אפילו עם כליות שלו תקינות, חומר ניגודי רק באישור של רופא, תמיד תבואו ותתייעצו איתנו, ולהימנע ממצבים של התייבשות, האחריות שלכם. מה בהמשך? השמוליק שואל, בזמן האחרון, ולא חצי שנה, שנתיים, 3 שנים האחרונים, אני כל הזמן חולה. אני לא יכול לעבוד, אני כל הזמן תופס וירוסים, אני כל הזמן עם חום, עם הנזלת. מה קורה? אז אמרנו שתאי פלזמה זה חלק מהמערכת החיסון. והתפקיד של התא פלזמה בריא לייצר נוגדנים של הצבא שלנו, צבאת הגנה של הגוף כנגד החיידקים. מה קורה? הגוף מתעסק בייצור של תאי מיילומה, חולים. אז הוא כמעט ולא מייצר תאים בריאים, והתאים הבריאים כמעט ולא מייצרים נוגדנים. מה קורה? קורה חסר של מערכת החיסונית. מערכת החיסונית של חולי מיילומה מאוד חלשה בעיקר, ותדעו את זה בעיקר בשנה הראשונה. אצל חולי מיילומה בממוצע, שכיחות של הזיהומים פי 7 יותר גבוה מבן אדם רגיל, ושכיחות של הווירוסים פי 11 בשנה הראשונה יותר. איך אפשר למנוע את זה? אנחנו לא יכולים לעשות הכל. צריך כמובן לעשות חיסונים, מה שממליצים, אבל הם לא תמיד יעילים.
אבל יותר צריך להיזהר. צריך להיזהר, צריך לדעת לעשות דברים פשוטים, כמו ללחוץ ידיים, צריך לא ללכת למקומות צפופים באנשים בזמן המגיפות, צריך לדעת לפנות לרופא בזמן, דברים מאוד פשוטים יכולים לשמור על החיים שלכם. סליחה שאני חוזרת על הדברים הפשוטים. וזה השכיחות של התסמינים העיקריים של המיילומה. כמו שאמרנו, התסמין הכי שכיח זה חוסר דם, אחר כך כאבים בעצמות, אי ספיקת כליות, כל מיני חולשות וכל מיני דברים נדירים. מה הוא שואל עוד? למה לוקחים לי כל כך הרבה בדיקות? התעייפתי מזה. לקחו לי 1,000 מדבקות מבחינות של הדם, ונמאס לי לעשות איסוף שתן. תגידו שלא נמאס לכם, אתם יודעים שזו בדיקה מאוד לא נעימה. אז למה? לא נוח לי. הנה הוא מסכן יושב עם המבחינה. אז למה אנחנו לוקחים בדיקות? אנחנו יודעים שהמיילומה מפרישה נוגדן, אנחנו יודעים שמיילומה גורמת לסיבוכים, אז אנחנו לוקחים בדיקות בשביל לעשות הבחנה, בשביל לעקוב אחרי מצב המחלה במהלך הטיפול, ובשביל לתפוס זמן שהמחלה פתאום שנכנסה להפוגה חוזרת. איזה בדיקות אנחנו לוקחים? דבר מאוד פשוט. מתחילים מספירת דם, מה אנחנו מסתכלים? הכי שכיח, אמרנו, ירידה בהמוגלובין, חוסר דם. בזמן הטיפולים, בעיקר טיפול בוולקית או טיפולים כימותרפיים, יכולים להוריד רמת תעשיות בדם, טרומבוציטים. בזמן הכימותרפיה יכולים לרדת גם כדוריות דם לבנות, לעתים רחוקות בגלל המיילומה עצמה. מה אנחנו מסתכלים בתפקודי כליות? אמרנו שמיילומה זה מצב מאוד מסוכן מבחינת הכליות, וחולה שכל החיים יכול להסתובב עם תפקוד כלייתי תקין, באיזשהו יום לא טוב, יכול להגיע מספיקת כליות, לכן אנחנו מבקשים את זה לפחות פעם במחזור. מה עוד חשוב? עוד תסמין של המיילומה מאוד רציני, אם יש פגיעה בעצמות מעצם שמתפרק, מופרש בתוך הדם סידן. הסידן יכול לעלות, עלייה בסידן זה אחד מהסימנים של המיילומה מתקדמת, והוא יכול להיות תסמין מאוד רציני. ומה עוד סימנתי פה, וזה מאוד חשוב, זה ירידה באלבומין. מה זה אלבומין? זה חלבון בנייה, חלבון טוב של הגוף שלנו. אבל יש גם בדיקות מיוחדות. אנחנו אמרנו שיש כל מיני חלבונים מוזרים במיילומה, ופה החלק הגדול. עוד פעם נחזור, תסתכלו. זה הנוגדן. אימונוגלובולין של המיילומה, שרשרת כבדה, שרשרת קלה, לא משהו מסובך. זה תא פלזמה, היא מפרישה אימונוגלובולינים. אמרנו שהתאים של המיילומה משכפלים את עצמם. זה אומר שכל התאים של חולי מיילומה מפרישים אותו נוגדן. יכולה להיות מיילומה שמפרישה IgG, יכולה להיות מיילומה שמפרישה IgE. מי מכם לא יודע איזה חלבון הוא מפריש מיילומה שלו? בטח שיודעים, אתם רגילים למה שאנחנו מדברים, ויש מיילומות שהתאי פלזמה שלהם מפרישים רק שרשראות הקלות שהם יכולים להיות או קאפה או למדה, וכל הדברים האלה אנחנו חייבים לבדוק. איך זה נראה בבדיקות? זה בדיקה של אימונוגלובולינים כמותי, אתם רואים שהחולה הזה מפריש IgG ויש לו חלבונים אחרים, אימונוגלובולינים אחרים נמוכים. אחר כך אנחנו צריכים לבדוק אם יש לי באמת חלבון חד שבטי, אז אנחנו שמים את החלבון במקום מיוחד, מפרידים את כל החלבונים של הגוף שלנו בעזרת הכוח חשמל, ורואים את הכמות של החלבונים לפי הסוגים בגרף. ופה אתם רואים חלבונים תקינים, ופה הנה משהו במקום שלא צריך להיות. יש איזשהו חלבון שלא צריך להיות. הנה מה שנקרא מקטע מונוקלונלי. ובעזרת בדיקה מיוחדת שאתם יודעים, לפי המלצות שלנו לעשות בדיקת אימונופיקסציה, אנחנו יודעים לקרוא את החלבון בשם ושם משפחה, למשל IgG קאפה, וגם לקבוע את הכמות. הדברים האלו מאוד מאוד חשובים למעקב של המחלה, לכן אנחנו תמיד מבקשים להקפיד לעשות את הבדיקות, אחרת אנחנו לא יודעים מה המצב של המחלה. וזו הבדיקה שהיא קיימת בקליניקה רק שנים ספורות, זו בדיקה של השרשרות הקלות. לפני כמה שנים לא ידענו לבדוק את זה, ועכשיו מאוד חשוב לנו לעקוב. השרשרות הקלות בזמן הטיפול בדרך כלל הכמות שלהם משתנה יחסית מהר. וזה הבדיקה, זה חולה שמפריש שרשרת קלה למדה, ולפי הכמות הכליות שלו נמצאות במצב יחסית סכנה.
בואו נראה עוד. יש עוד בדיקה שאנחנו לוקחים בעיקר בהבחנה של המחלה. הבדיקה נקראת בטא 2 מיקרוגלובולין. זה חומר שמופרש ממעטפת של התא המיאלומה, ועל פי כמות שלו אנחנו יכולים איכשהו לעשות הערכה גסה של הכמות מיאלומה בגוף של הבן אדם. ועכשיו הגענו לאיסוף שתן. איסוף שתן אנחנו עושים בעיקר, לא כמו נפרולוגים, יש לנו שתי מטרות עיקריות. מטרה אחת זה לראות אם יש חלבון מונוקלונלי חד שבטי בשתן, זה מה שרואים, נקרא לפעמים אנחנו אומרים בדיקת בן ג'ון, סך הכל זה אלקטרופורזה של חלבוני השתן, והנה אנחנו רואים שחולה מפריש שרשרת קלה למדה בשתן, ואנחנו יכולים גם, וזה מאוד חשוב, לפעמים לעשות איסוף כמותי, לראות כמה חלבונים בן אדם מפריש בשתן. למה? כי חוץ מהחלבון של המחלה, יכולה להיות פגיעה בכליות ככה שהחולה מתחיל להפריש עם השתן חלבונים טובים, מה שנקרא תסמונת נפרוטית, וזה סימן מאוד חשוב לסיבוכים מיוחדים של המחלה, וחייב מאוד לא כל פעם, אבל לפעמים באיזשהו תקופות לעשות את איסוף שתן, שזו בדיקה מאוד חשובה. עכשיו, בדיקות הדמיה, שוב פעם אני נותנת לדוקטור בן גלים לספר, אבל אני אגיד שתמיד היה מקובל לעשות צילומים של סקירת שלד, עכשיו ממליצים יותר על CT, בדיקה קצרה, בלי חומר ניגוד, מאוד אמינה, ומגלה מצוין נגעים ליטיים בכל הגוף של הבן אדם. MRI, שואלים אותי כל הזמן, למה CT, למה לא MRI? ב-MRI לא רואים טוב את הנגעים ליטיים, ב-MRI רואים בעיקר בהמלצה של האורתופד בשביל לראות מצב של רקמות רכות, לחץ על החוט שדרה, מעורבות של כל הרקמות מסביב, החוט שדרה, מחלה מחוץ למח עצם, זאת אומרת לא לכל החולה, אלא איזושהי התוויה מיוחדת, לא בדיקה ראשונה לגילוי של המחלה, ויש גם עוד בדיקה מיוחדת שחלק מכם עברו את זה, זה PET, זה איזשהו סוג של מיפוי משולב עם ה-PET, בדרך כלל עושים את זה, או אם יש חשד למסות, גידולים מורכבים מתאי מיאלומה, או שאנחנו צריכים לעקוב אחרי מצב, אחרי השתלה. זה בדיקה מיוחדת. הבדיקה העיקרית נכון להיום זה CT סקירת שלד, ואני מאוד גאה בקפלן, שבמכון הרנטגן שלנו הקימו את הבדיקה, למרות שעדיין לא קיימת למשל בקופת חולים, וקיימת רק בחלק של המרכזים הגדולים. ופה אנחנו תמיד שואלים אותנו מה השלב של המחלה, קשה מאוד להגיד. מיאלומה, אם יש תסמינים צריך לטפל, אבל יש איזשהו שלבים שפחות חשובים לכם, יותר חשוב לכל מיני מחקרים קליניים, יש כל מיני שיטות ואנחנו לא ניגע בזה. מה עוד שואל שמוליק, למה עושים מח עצם אם יש בדיקות כל כך חכמות? את יכולה לדעת הכל מהבדיקות. לא תמיד יש התאמה. לפעמים המח עצם תפוס על ידי מחלה, ובבדיקות אנחנו לא רואים שום שינוי. קודם כל אנחנו חייבים מח עצם בשביל לקבוע הבחנה. אנחנו חייבים לראות את המצב של המח עצם לפני ואחרי השתלה, לדעת לאן אנחנו הגענו, ובכל חשד להתקדמות של המחלה אנחנו עושים מח עצם. בואו נראה איך עושים, אתם יודעים, ומה שאנחנו רואים, שעושים שאיבה מעצם החזה ומסתכלים במיקרוסקופ, אנחנו רואים את התאים האלו, ואם עושים ביופסיה ומסתכלים בפתולוגיה, רואים את העצם ואת התסנין של התאי מיאלומה. פיש, זו בדיקה שעושים רק בהבחנה או בשלבים מוקדמים, בשביל איתור מוטציות מיוחדות של המיאלומה, והם לא קובעים לנו איזושהי תוכנית הטיפולי, יכולים לתת לנו חלק מאינפורמציה לגבי התחזית, למשל תגובה לטיפול, אבל לא כל האינפורמציה. יש לנו בדרך עוד כמה שנים יהיו בדיקות הרבה יותר מדויקות, אבל לא עכשיו. ושאלה שאתם כולם שאלתם, ואם לא שאלתם, חשבתם על זה, דוקטור, אם אני אחיה, דוקטור, אם זה מסוכן, אז מה אני עונה בדרך כלל לחולים שלי? מיאלומה עכשיו, לא לפני 20 שנה, זה לא מחלה שמתים ממנה, זה מחלה כרונית. מחלה שיכולה להימשך כל החיים, מחלה שהטיפולים משתפרים עם שנים, זה כזה גרפים מאוד מצחיקים, הם מראים שכמה שחולה מהבחנה יותר שורד, התמונה שלו יורדת. החולה ששרד 15 שנה מהבחנה,
קרוב לוודאי הוא בריא. התמותה שלו שווה לתמותה של האוכלוסייה בריאה. ופה אנחנו רואים תמותה של החולים ממיאלומה במהלך השנים. תסתכלו, היה גבוה, אחר כך הגיע איזשהו כימותרפיות, אחר כך הגיעה השתלה עצמית, ואחר כך התחילו להגיע תרופות החדשות, ותסתכלו מה קורה עם הגרף. אבל מה שאתם צריכים להסתכל הכי חשוב זה חלק הזה. איפה זה נגמר? בשנת 2010-2012 אנחנו רק קיבלנו בקליניקה את הוולקידים, וכל התרופות החדשות עוד לא היו לנו. זה אומר שמה שקורה עכשיו, איפה זה עכשיו, אנחנו נדע עוד כמה שנים, מה שבטוח שזה ממשיך לרדת. עוד פעם, בסיכון, יש חולים שעוברים לריפוי מלא. בהערכה, קרוב לוודאי זה משהו 10-15, יש אופטימיסטים שאומרים עד 30% מהחולים יכולים להגיע לטוטל קיור. אבל קרוב לוודאי זה פחות תלוי עכשיו לטיפולים שלנו, אלא אופי של המחלה. אבל כעיקרון, רוב החולים מיאלומה זה מחלה כרונית, והמטרה שלנו להביא אותה להפוגה מצוינת, ולשמור ולקחת אותה תחת שליטה, ולא לתת לי להזיק לגוף, לא לתת לה לפתח עוד סיבוכים. וזה עוד, אתם רואים פה הישרדות של החולים במשך 5 שנים, במשך 10 שנים שהולך ועולה, ושוב פעם, הגרפים האלו נגמרו ב-2009. זאת אומרת שעכשיו יש מצב עוד הרבה יותר אופטימי, כי מאז הגיעו תרופות הרבה יותר חדשות. אבל קשה לי מאוד להגיד, שואלים אותי מה הסטטיסטיקה של חולי מיאלומה, ואני תמיד עונה, אין לי סטטיסטיקה, כי לתרופות משתנות, אנחנו כל שנה מקבלים תרופה חדשה, אי אפשר להגיד. מה שאני יכולה להגיד שהמצב הולך ומשתפר. איך מטפלים במחלה? חלק יותר מסובך, כי לכל אחד מכם, וצריך לדעת את זה, הטיפול הוא מיוחד. כל החולה הוא מיוחד, יש איזשהו כללים בסיסיים לטיפול במיאלומה, אבל לכל חולה אנחנו מטפלים באופן מיוחד. מה המטרות של הטיפול? קודם כל, לפני שאנחנו מטפלים, לענות על 3 שאלות. אם אנחנו צריכים, שומעים? זה עובד? אם אנחנו צריכים לטפל בחולה, או שאם אנחנו צריכים אולי להשאיר אותו במעקב, מה המטרה של הטיפול שלנו, מה אנחנו רוצים להשיג, ואיך אנחנו מטפלים, איזה תרופות ניתן לו. אז מה המטרות של הטיפול? קודם כל, להאריך חיים של המטופל, לתת לו איכות חיים טובה, לתת לו חיים חופשיים מסיבוכים של המיאלומה, להביא אותו להפוגה, למצב בלי מחלה או עם המחלה רדומה, לכמה שיותר אורך זמן, לנסות להביא אותו להפוגה מלאה ולהשיג שליטה מלאה על המחלה. זה המטרות של הטיפול שלנו. והשמוליק שואל אותי שאלה קשה, יש לי שכן שקוראים לו משה, יש לו הבחנה של מיאלומה, הוא עם הבחנה הזאת במכון אחר באיכילוב, וכבר 5 שנים ולא מטפלים בו. אז למה אני צריך טיפול? אני מפחד. למה משה לא מקבל טיפול? אני אנסה להסביר. זה הגרף של המיאלומה. הוא מתחיל מאיזושהי מחלה מורדמת, אחר כך מחלה פעילה, ואחר כך הישנות ושנים של השקט. אז איך זה מתחיל? מתחיל ממצב שאנחנו אומרים על זה גס או איזושהי הפרשה של חלבון חד שבטי בלי שום משמעות. זה יש קצת תאים שמפרישים את החלבון, תאים חולים, אבל הבן אדם בריא. יש תאים ספורים בגוף, יש טיפה חלבון, החולה לא חולה, המטופל לא חולה בכלל, השכיחות באוכלוסייה הבריאה הוא מאוד גבוה, ורוב החולים האלו לא יעברו לשום מיאלומה. בסדר גמור, אבל בתוך התאים האלו קרה עוד משהו עוד נוסף, עוד איזושהי מוטציה, והבן אדם עבר לשלב אחר, מה שנקרא מיאלומה זוחלת, או מיאלומה רדומה, או מיאלומה אסימפטומטית, וחלק מכם הייתם במצב הזה, שרופא אמר, יש לך מיאלומה, אבל אתה לא מקבל טיפול. למה? יש להם תסמין במח עצם, יש להם חלבון חד שבטי בכמות מכובדת, אבל אין לו שום תסמינים, אין לו שום מעורבות של הכליות, אין נגעים ליטיים בעצמות, אין אנמיה, ובמחקרים קליניים בדקו שאם אנחנו נטפל בחולים כאלו, אנחנו לא נרוויח, לא שיפור בזמן לאורך החיים שלו, לא איכות חיים, אנחנו לא נשנה מהלך של המחלה ונרוויח רק תופעות לוואי. אז לא מטפלים בחולים האלו. בשנה, אבל אחר כך מה שקורה, מגיע מיאלומה, החולים האלו מתקדמים למחלה 10% בשנה, חלק מהחולים לא התקדמו בכלל.
אבל חלק מהחולים מתקדמים ומגיעים למיילומה. מתי מטפלים? חוץ מהתסמין במח העצם, חוץ מחלבון חד-שבטי, לחולה צריך להיות אנמיה קשורה למיילומה, או אי ספיקת כליות, או נגעים בעצמות, או עלייה סידן בדם שקשורה למיילומה, ובזמן האחרון אמרו שהחולה שאין לו תסמינים, אבל יש מעורבות קשה של המח העצם, או שיש לו שרשראות קלות גבוהות שמסכן את המצב הכליה, צריך לטפל לפני שמופיע תסמינים. זה שינוי של שנתיים האחרונות בטיפול במיילומה. לכן, המשה, השכן שלך, אני אומרת לשמוליק, קרוב לוודא, הוא נמצא בשלב של מיילומה זוחלת. ומי שנמצא בשלב הזה, הוא צריך להיות במעקב צמוד אצל המטולוג. זה איזושהי היסטוריה של טיפולים במיילומה שהתחילה בשנות 50, אולי לפני שהתחילו לייצר כל מיני כימותרפיות. אחר כך ב-58 הגיע מלפלן, שעדיין זו תרופה כימותרפיה עיקרית, אחר כך סטרואידים, ואחר כך, ובתוך 30 שנה כמעט ולא התקדמות בהישרדות של החולים מיילומה, ההישרדות הייתה מאוד קצרה, עד שבשנת 83 לא הופיעו, מחקרים הראשונים של השתלה עצמית, שאפשרה לתת לרופאים, לחולים, טיפולים כימותרפיים במינון גבוה בשביל לנסות לפטר את המח עצם מתאי מיילומה, וזה מיד שיפר את ההישרדות של החולים. אחר כך עוד איזשהו שלב של הסטגנציה, ואחרי שנת 2000 התקדמות מהירה. הנה זה מופיעים תרופות חדשות, הכל מתחיל מוולגייט, הכל מתחיל מטלידומид שהתרופה מאוד מאוד ישנה, מאותם שנות 50, רק הורידו אותה ממדף וחידשו את השימוש, ואחר כך תרופות החדשות. הנה הגרף פה נגמר, אבל אנחנו יודעים שיש עוד תרופות נוספות, ואנחנו מקבלים בסל של חולי מיילומה של הארץ כמעט שנה תרופות חדשות. אנחנו מאוד מתקדמים. זה ההצלחה הראשונה, זה עלייה בהישרדות של החולים אחרי שהתחילו להם טיפולים בהשתלה עצמית, וזה הרשימה הארוכה של תרופות חדשות, תרופות כמו שאנחנו אומרים ביולוגיות. אוי, מה הוא שואל? מה היתרון של התרופות החדשות? איך עובדים תרופות חדשות? תרופות החדשות, או שאומרים ביולוגיות, הן עובדות על המנגנונים מאוד מאוד עדינים בתוך התא. על מנגנונים שנותנים לתא להתחלק, לעבוד, לחיות, לקבל חומרים בשביל לאכול, בשביל לקבל חמצון, ולכל תרופה יש מנגנון פעילות שלה. התרופות האלה בדרך כלל יותר יעילות מכימותרפיה, ויש להן פחות תופעות לוואי, וכל התופעות הן ייחודיות לתרופה. יש כמה תרופות בדרך, ויש לנו כמה תרופות בשימוש יומיומי. הטיפול בחולים מיילומה הוא מורכב, כמובן, מטיפול כימותרפיה, עדיין אנחנו לא מתפטרנו מכימותרפיה, מהשתלה עצמית, מתרופות החדשות, וגם מספר טיפולי תמיכה. מה חשוב? טיפולי קרינה, מתי עושים? בעיקר שיש גושים שהם לוחצים, גורמים לכאבים, וצריך להתפטר מדבר הזה, אז מקרינים את האזור, והמיילומה מאוד רגישה להקרנה. ביספוספונטים, אותה ארדיה וזומרה, וטיפולים אורתופדיים שדוקטור בן גלים יספר לכם. מה אני אספר לכם על הביספוספונטים? ארדיה וזומרה זה חומרים שמחזקים את העצם. מה הם עושים? מעודדים את התאים שבונים את העצם לעבוד, להכניס בתוך העצם סידן וויטמין D. ונותנים את זה, חייב לקחת את זה ביחד עם סידן וויטמין D, אחרת לא יהיה, לעצמות לא יהיה חומר בנייה. זו הסכמה מאוד מסובכת, אנחנו לא נלמד אותה, אבל באופן מאוד פשוט. שחולה מגיע ואנחנו יודעים שהשתלה מתעורר מהשתלה עצמית, זה דבר מאוד פעיל, אנחנו מסתכלים על הגיל של החולה, עד גיל 70 פלוס במכון שלנו, אנחנו אומרים אם החולה במצב גופני טוב, הוא חייב לעבור השתלה, זה אומר שהוא יקבל טיפול קצר, וברגע שהחולה נכנס אחרי 4, 5, 6 מחזורים להפוגה כלשהי, הפוגה חלקית, אנחנו מכניסים אותה להשתלה, ואחרי השתלה אנחנו עושים הערכה של תגובה לטיפול, ואם התגובה טובה אנחנו יכולים להשאיר חולה בלי טיפול ולעקוב, או שאם הייתה תגובה מצוינת לטיפול הראשון ויש קצת שאריות לתת לו איזשהו טיפול מיצוק, ואם המחלה חוזרת, וזו השאלה הרבה יותר קשה ומיוחדת לכל חולה, אנחנו מסתכלים כמה זמן החולה היה בהפוגה.
אם ההפוגה הייתה מאוד קצרה והחולה לא הגיב טוב לטיפול הראשוני, אנחנו מיד משנים לטיפול אחר. אם החולה היה בהפוגה כמה שנים ויצא מטיפול הראשוני עם תוצאות טובות, יש לנו אפשרות לתת אותו טיפול, וככה ממשיכים. ואם החולה בגיל יותר מתקדם, אם החולה לא יכול לעבור השתלה מסיבות אחרות, אז אנחנו נותנים לו טיפולים בלי השתלה, עם מטרה להכניס לאותה דרגת ההפוגה. אבל בשביל לעשות את זה בלי השתלה, אנחנו צריכים לתת טיפולים הרבה יותר ממושכים במשך החודשים, ובגלל שהחולה יסבול ולא יפתח תופעות לוואי, אנחנו נותנים את זה בדרך כלל במינונים יותר נמוכים, אבל גם תוצאות של החולים האלו בזמן האחרון הן טובות מאוד, ומסוגלים להכניס להפוגה. מה המרכיבים של הטיפול? המרכיב הכי חשוב שאין בלעדיו טיפול במיילומה זה סטרואידים. זה תרופה, אתם לא סובלים מכימותרפיה, אתם לא סובלים מתרופות חדשות, כולכם סובלים מסטרואידים, נכון? סטרואידים זה חומר טבעי של הגוף שלנו, זה הורמון שמופרש על ידי יותרת הכליה, זה הורמון של הסטרס. אז כמו בסטרס, הוא מעלה סוכר, הוא מעלה לחץ דם, הוא גורם לצבירת נוזלים בגוף, אבל זה תרופה סטרואידים, שזה דקסמתזון, פרדניזון, בפעילות נגד המיילומה בין הכי חזקות בחוזק שלהם נגד המיילומה. יש עוד יתרון, הם מאוד פועלים מאוד מהר. מי שהתחיל ממיילומה יחסית סוערת יודע שבתחילת המחלה נתנו לו לא תרופות חדשות ולא כימותרפיה, נתנו לו סטרואידים במינון גבוה. מה החיסרון? התגובה היא לא מחזיקה הרבה זמן, והחולה לא יכול לקבל כל הזמן סטרואידים, כי יהיו תופעות לוואי קשות, ואתם מכירים את התופעות לוואי, זה דילול העצם, לחץ דם גבוה, צבירת נוזלים וכו'. אבל מה שמאוד חשוב לנו לדעת שאין כמעט ואין טיפול במיילומה בלי סטרואידים, כי זה גם מעודד, מחזק את התגובה לטיפולים אחרים. זאת אומרת ששילוב עם סטרואידים מחזק תגובה לכל תרופה שיש לנו נגד המיילומה. וחוץ מזה יש עוד יתרון לסטרואידים, הם מורידים בצקת. אם יש איזשהו גוש של תאי מיילומה, הוא לוחץ וכואב, יש כאבים בעצמות בתחילת הטיפול, נותנים טיפול בסטרואידים ומורידים כאבים מהר מאוד. טיפולים כימותרפיים, טיפולים ישנים, עובדים בעיקר על תאים בחלוקה, שהם מאוד רגישים, תא שמתחלקת, יש לה כזה כרומוזומים מאוד רגישים לטיפול, קורה איזשהו טעות, קורה איזשהו קרע שם ב-DNA ותאים הולכים למות. מה הבעיה של טיפולים כימותרפיים? התאי מיילומה לא כל כך מתחלקים. התאי מיילומה לעומת למשל ליקמיה או סרטנים אחרים, זה תאים יחסית איטיים, הם לא כל כך בחלוקה, לכן הרגישות שלהם לכימותרפיה רגילה הוא לא כל כך גבוה, ובשביל לעשות טיפול כימותרפיה יעיל אנחנו צריכים לתת אותו במינונים יחסית גבוהים, אז להגיע להשתלה עצמית. וטיפולים כימותרפיים שאנחנו נותנים בפרוטוקולים שלנו, זה למשל ציקלופוספמיד או מלפנן, זה מינונים יחסית נמוכים ובלי תופעות לוואי קשות. יכולה להיות חולשה, יכולה להיות ירידה קצת בכדוריות דם, יכולים להיות בחילת, לעתים רחוקות הקאות, אבל כעיקרון הטיפולים נסבלים. אני לא מדברת על טיפול כימותרפיה בהשתלה או לטיפולים במינונים גבוהים. ועכשיו תסתכלו, זה מאינטרנט, הרופא אומר לחולה שיש חדשות טובות, אנחנו הצלנו את החיים שלך, ויש חדשות רעות, שאתה תצטרך לשלם על החדשות הטובות כל החיים. אז פה אני הייתי צריכה לעשות X הזה, כי זה לא ככה בארץ, ואני גאה מאוד שזה לא ככה בארץ, כי יש לנו סל תרופות. ומה יש לנו בסל תרופות? איזה תרופות החדשות יש לנו? יש לנו ולקט, יש לנו רבלימид, יש לנו טלידומид, פומלידומид וקיפרוליס, וכל התרופות האלו אתם מקבלים בחינם כל אחד, ולא תלוי בכמה יש לו בכיס ואיזה ביטוחים יש לו. נתחיל מוולקט, תרופה שעכשיו בשימוש הכי רחב בכל העולם, אחת מהתרופות החדשות הראשונות שבעולם, המנגנון הפעולה, הם מעכבים את הפרוטאזום, נכנס לשוק בשנת 2003, תרופה שלראשונה הוכיחה שהיא יותר יעילה מטיפולים כימותרפיה מאוד קשים שנתנו לפני זה לחולי מיילומה, וגם צריך להוסיף שהתרופה הזאת טובה מאוד לחולי מספיקת כליות, וטובה מאוד בנוסף לטיפול נגד המיילומה למחלת העצם, מחזקת את העצם בנוסף לטיפול נגד המיילומה. איך זה עובד? פרוטאזום זה איזשהו כזה
כזה איבר בתוך התא המיאלומה, שהתפקיד שלו זה כזה מערכת העיכול של התא, מעכלת את החלבונים פנימיים של התא. והוולקט הוא פשוט לא נותן לפרוטוזום לעבוד, ויש הצטברות של החלבונים לא תקינים, והחלבונים האלו הם מפעילים כל התהליכים של חלוקה, הצטברות של החלוקה של התאים, ואז קורה איזשהו בלגן ביולוגי בתוך התא, ותא בא למות. טוב, במחקרים קליניים ולקט הוכיח את עצמו כתרופה מאוד יעילה, ואנחנו לא נגיע למחקרים הקליניים, אבל אני רק רוצה להראות משהו אחד, זה כזה מטה-אנליזה, זה לא מחקר, זה פשוט אספו נתונים מכל התרופות, וישבו מחקרים שישבו טיפולים שבתוכם היה ולקט, וטיפולים שבתוכם היה לא ולקט, אלא תרופות אחרות, ואתם רואים שגם אחוזי תגובה היו הרבה יותר גבוהות אצל חולים שקיבלו טיפולים כולל ולקט. לכן עדיין, והייתי בכנס של הקבוצה למיאלומה בין העולמית, ההמלצה היא חד משמעית, טיפול הראשוני למיאלומה צריך לכלול טיפול בוולקט. זה הגרף פשוט של אותו מחקר, ותופעות לוואי של הוולקט יחסית קלות, לפעמים שלשול, לפעמים מנוחות בבטן, לפעמים קצת ירידה בתעשיות דם, לא קשות. יש תופעת לוואי אחת שמאוד מדאיגה אותנו, וזה נוירופתיה פריפרית, מי שחווה את זה לא ישכח את זה, מתחיל מנמלים, הרגשות מוזרות שהחולה לא יודע לתאר את זה אפילו בקצוות ידיים ורגליים, לפעמים יש כאבים, הרגשת שריפה, הרגשת דקירות, לפעמים חוש שישתנה לחום או קור, ומה הבעיה? החולה מרגיש כל כך מוזר שאפילו לא יודע להתלונן, זה לא כאבי גב, הוא מרגיש משהו מוזר, הוא אפילו לא יודע שהוא צריך לדווח על זה לרופא. הבעיה שהתופעות האלו יכולים להגביר, בדרך כלל הם מופיעים אחרי חודשיים שלושה, לא מההתחלה, ואחר כך מגיעים לשיא בסביב מחזור חמישי, ואחר כך זה איכשהו מתייצב. מה הפתרון? עשו כמה מחקרים, אנחנו התחלנו לתת את הוולקט מההתחלה דרך הווריד, אבל אחר כך ראו, ותשימו לב מי שלא אוהב זריקות תת-עוריות, ברגע שאנחנו מתחילים לתת ולקט תת-עורי, אז השכיחות של הנוירופתיה יורדת בצורה משמעותית, בלי לפגוע ביעילות של התרופה. ועכשיו כל העולם נותן ולקט תת-עורי, ואם נותנים תרופה לא פעמיים בשבוע, אלא פעם בשבוע, אנחנו מורידים שכיחות של הנוירופתיה, בלי לפגוע בתגובה. כמובן, לחולים צעירים שהולכים להשתלה, ואנחנו צריכים לתת טיפול קצר, אנחנו נותנים טיפול פעמיים בשבוע, אבל מי שצריך לקבל את זה חודשים, לא הולך להשתלה, צריך לתת פעם בשבוע. והשכיחות של הנוירופתיה קשה, היא יורדת עכשיו בצורה משמעותית. מה עוד אנחנו יכולים לעשות? אתם צריכים לדווח לרופא, אנחנו צריכים לא לשכוח לשאול אתכם, למרות החוסר הזמן, אנחנו לפעמים מורידים מינון, לפעמים אנחנו צריכים להפסיק אותו, אנחנו נותנים טיפולים תרופתיים שלא תמיד עובדים, זה ליריקה, זה גבפנטין, זה כל מיני תרופות נגד כאבים, וכמובן תוספי מזון, שגם עם הסבלנות, עם הזמן הארוך, הם יכולים לעבוד, שזה קבוצת ויטמינים, רק אני מבקשת כל התוספי מזון, רק באישור של רופא שמטפל בכם, בסדר? קרפילזומיב, עוד מעכב של הפרוטאזום, המנגנון, אותו מנגנון, התרופה מעכבת את הפרוטאזום בצורה בלתי הפיכה, תרופה מאוד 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 יעילה, כל התרופות החדשות הן הרבה יותר יעילות לעומת תרופות הישנות, תופעות לוואי של התרופה זה חולשה, בחילות, יכולה להיות בעיקר במחזורים הראשונים עליית לחץ דם, איזושהי צבירת נוזלים בגוף, והתרופה הזאת במקור החומר הזה הוצא מהקטינומיצט, זה איזשהו חיידק שהוא מאוד דומה לפטריה. ואז עשו איזושהי מודיפיקציה, ופה אתם רואים מחקר שהוסיפו לפרוטוקול ידוע של רב לימיטים דקסמתזון קיפרוליס, וקיבלו את הערכה של המחלה ללא התקדמות. ויש הרבה מחקרים, ופה אנחנו רואים 3 אנשים שבזכותם אתם מקבלים טיפול בוולקט ובקיפרוליס, זה 3 חוקרים שמצאו את המנגנון של הפרוטאזום, ששניהם, ואנחנו גאים, השניהם הם ישראלים, והם קיבלו פרס נובל בשנת 2004. טוב, ויש קבוצה שנייה, שיש אנחנו עכשיו בסל, אצלנו אנחנו מוצאים 3 תרופות, יש לנו על המדף, שזה טלידומид, רבלימид ופומלידומid. הטלידומid זה תרופה מאוד ישנה,
אתם מכירים את הסיפור, שנות 50, תרופה להרגעה, תרופה לשינה, תופעות לוואי קשות אצל נשים בהיריון, נולדו ילדים עם מום קשה, תרופה הורידו מיד מהמדף, סקנדל גדול ברפואה, אבל אחר כך התחילו ללמוד למה זה קרה, ומצאו שיש לו מנגנון פעולה מיוחד, הוא מעכב גדילה של הכלי דם, וברגע שיש גידול ובתוכו אין כלי דם, אז אין אספקה של החומרים, אין אספקה של החמצן, והתאים האלו מתים. התחילו לטפל בכל מיני מחלות עור, בלפרה, ואחר כך בדקו על המיילומה ומצאו שהתרופה מאוד מאוד יעילה בשילוב עם הסטרואידים. תופעות לוואי לא קלות, לא מבוטלות, עייפות, חולשה, ישננות, עצירות, פריחות כל מיני, נוירופתיה פריפרית, בעיקר שהתחילו במינונים גבוהים, בשכיחות מאוד גבוהה, מצריכה הפסקת הטיפול באחוז מאוד גבוה, אבל עכשיו שאנחנו נותנים בטיפולים במינונים יחסית נמוכים, אז הרבה פחות. ומה שחשוב לדעת, ואתם חייבים לדעת את זה, שכל התרופות האלו, כל השלושת התרופות מקבוצה הזאת מעלים קצת, עושים נטייה לקרישיות יתר, בעיקר בשילוב עם הסטרואידים. אז לכן אנחנו צריכים לתת לכם או אספירין לדילול דם, או זריקות לדילול דם. תרופה דור שני, לנלידומид, הרבלימיד, אותו מנגנון פעולה, תרופה הרבה יותר פעילה, עם הרבה פחות תופעות לוואי, כמעט חסרת נוירופתיה, התופעת לוואי העיקרית זה ירידה בכדוריות דם ואנמיה, וגם יש נטייה לקרישיות יתר, וזה המחקרים שאנחנו לא ניכנס עליהם, אבל הם הוכיחו את היעילות של התרופה לעומת תרופות הישנות. ותרופה שלישית זה פומלידומיד, זה חידוש לפני שנתיים שאנחנו קיבלנו אותו בסל, תרופה של דור שלישי, גם תרופה מאימונומודולטורית, תרופה מאוד מאוד יעילה במיילומה, עם מעט מאוד תופעות לוואי, גם פוטנטית, גם כמעט ואין תופעות לוואי, לא משפיע על הכליות, כל מה שהתופעת לוואי העיקרית זה קצת ירידה בכדוריות דם לבנות. התרופות מאוד פוטנטיות, זה תוצאות של מחקר שהשתמשו וראו את הערכה של ה-over survival אצל חולים האלה. הנה שלושת התרופות, התופעות לוואי ירדות מתרופה ישנה, תרופה חדשה, והחוזק שלהם עולה. זה רשימה של המשלבים, יש מיליון משלבים כימותרפיה, ביניהם המשלב העיקרי, לא רק אצלנו, גם בארץ, זה שילוב של ציקלופוספמיד, ולקט ודקסמתזון לטיפול ראשוני, ואחר כך כבר הטיפולים מאוד מאוד מותאמים אישית לכל המטופל. ואז השמוליק שואל למה אני צריך השתלה, יש לנו תרופות כל כך חדשות, מה קרה? למה? אני מפחד. למה אתה צריך השתלה? בגלל שהמטרת ההשתלה להשמיד כל התאים ששרדו אחרי הטיפולים. ואנחנו לא יכולים, בגלל שאנחנו אמרנו שתאי מיילומה לא כל כך מתחלקים, הם תמיד נשארו בכמות לפחות קטנה, אבל תמיד נשארו. ובשביל למנוע את החזרה של המחלה, אנחנו צריכים לתת כימותרפיה במינון מאוד גבוה. ובשביל שהבן אדם ישרוד את הטיפול, אנחנו לפני הטיפול נאסוף את התאי אף שלו, ניתן לו כימותרפיה ונחזיר לו את התאים שלו. כמו שאמר דוקטור שווידל, תוצאות טובות מאוד, תמותה נמוכה כמעט אפסית, ובלי כימותרפיה התוצאות הרבה יותר גרועות. הנה החולים שקיבלו תרופה חדשה, לנלידומיד, בטיפולים מאוד ממושכים, וזה החולים שקיבלו את הלנלידומיד עם דקסמתזון רק 4 מחזורים, ואחר כך השתילו, וזה הישרדות, ואתם רואים 79% אחרי 3 שנים, וזה 92, וזה מתחת למספרים האלו, יש חיים של הבן אדם, אז קרוב לוודאי עם תרופות חדשות, למי שיכול לעבור השתלה, צריך לעבור השתלה, אין מה לעשות. ומה התרופות שדופקות בדלת, מסתכלות, רוצים להיכנס לסל התרופות, יש ים של התרופות החדשות. אני תמיד אומרת שתחום של מיילומה זה תחום הכי, אני חושבת בהמטולוגיה, הכי מתפתח מהר, כמעט כל שנה נכנסות תרופות חדשות ב-FDA ואחר כך באירופה ובארץ. דרטומומב, אחת מהתרופות חדשות מקבוצה ישנה שנוגדנים מונוקלונליים, זה נוגדן נגד איזשהו חלבון במעטפת התא של המיילומה, CD38, אתם יודעים, יש נוגדנים ביולוגיים שאנחנו מטפלים בלימפומה, ברגע שנכנסו נוגדנים, טיפול בלימפומה השתנה לחלוטין, וקרוב לוודאי זה מה שיקרה בקרוב לטיפול במיילומה, עדיין התרופה לא נכנסה לסל, עדיין לא נגמרו כל המחקרים, אבל התרופה הזאת עומדת ממש מאחורי הדלת שלנו. איקסזומיב,
זה תרופת פלא אני אומרת. זו תרופה מאוד דומה לוולקית, רק אלה נותנים כדור אחד פעם בשבוע. גם עומדת מאחורי הדלת של הסל, אני מאוד מקווה שהיא תיכנס, תרופה מאוד יעילה. מה יש לנו עוד מאחורי הדלת? עוד נוגדן מונוקלונלי, זה איזשהו חלבון אחר, CS1, גם מאוד פוטנטי לחולי מיאלומה. יש לנו פנובינסטט, זה מקבוצת תרופות חדשות, אחרות לגמרי, שפועלים אחרת. יש לנו גם טיפולים כימותרפיים חדשים, ואין סוף של התרופות שאנחנו מטפלים. זה שקף מאיזשהו מחקר שהפנובינסטט עובד לחולים עמידים לכל הטיפולים, כולל גם וולקית וגם רבלינית. אז יש תקווה לחולים שהיו עמידים לטיפולים. ומה בעתיד? בעתיד יש לנו תקווה. כמובן שיש לנו תקווה. אני רוצה פה, זה לא פרסומת של התרופה, אני רוצה רק לראות לכם. זה היה איזשהו משלב מאוד חזק, זה היה מחקר כזה ניסיוני קטנצ'יק שלקחו כמות קטנה של החולים, ולתנו להם משלב חזק של התרופות חדשות, עם השתלה, ואחר כך טיפול החזקה לחולים חדשים. ותסתכלו, שוב פעם, זה מחקרים הראשונים, אבל תסתכלו, זה התגובה שאנחנו רוצים להגיע. במהלך המעקב, החולים לא מתים ולא נכנסים להישנות של המחלה. זה המטרה של הטיפול שלנו, וזה מה שאנחנו רוצים לקבל, וזה מה זה התקווה שלנו. ותודה רבה על הקשבה, ואני רוצה בסוף לאחל לכם לכולם, קודם כל לצוות שלנו הצלחה בטיפולים, לסל של התרופות, לקבל תרופות חדשות, לקרובי משפחה הרבה כוח, ולכם תרגישו טוב. תודה רבה לדוקטור אולגה ולשמוליק.